אהלן חברים וברוכים הבאים לפלייקאסט. אני נמצא עם חגי גיליס. חגי, ברוך הבא. ברוך הנמצא. ספר לי קצת, מי זה חגי גיליס? אחרי שתיארת לי מה המקור של השם משפחה. טוב, אני בחור בן 39, עוד מעט יום הולדת. 5 ילדים, גר בנתיבות, במקור מירושלים. זהו, פחות או יותר. אני בא מתחום ההוראה ככה באופן טבעי. זה, אפשר להגיד, השליחות שלי שבאתי איתה מראש. ומצד שני הבנתי שכסף גדול לא יהיה כאן. אז די מהר ככה הבנתי שבשעות אחרי צהריים אני אהיה פנוי, והתחביב שהתחלתי היה התחום הזה של שוק ההון. למדתי כמה קורסים, ניסיתי מפה משם, וככה התגלגלתי, עוד רבות נספר על זה מן הסתם. בוודאי, בוודאי. אז רציתי לשאול מה משך אותך במיוחד לתחום הזה. למה דווקא את זה? האמת היא שזה תמיד משך אותי באיזשהו מקום, אבל תמיד זה הרגיש לי שזה דורש הרבה כסף והרבה ידע וכו'. נכון, זה מה שנותנים לחשוב, יש לך 200-300 אלף שקל, אתה יכול להשקיע, להיות משקיע. כן. וכשהייתי בחור ישיבה, בישיבת הסדר, לומד הוראה ולומד בישיבה, וככה מתחיל לחשוב לי על העתיד, הגיע איזשהו מייל, אתה יכול אפילו 600 שקל להשקיע, ויאללה, להתחיל לעשות משהו. זה היה סתם איזה פרסומת כזאת של מתח, וכאילו הם בהתחלה הבטיחו שילמדו אותי איך להיכנס, לצאת, לעשות כל מה שצריך, בפועל התברר שהם מלמדים אותך רק איך ללחוץ על הכפתור. אז זה לא עזר הרבה, ומהר מאוד הבנתי שאני צריך קצת ללמוד ולהכשיר את עצמי, וככה הגעתי לאיזשהו קורס בתחום של מניות, שגם היה נראה לי תחום קצת יותר אמיתי, קצת לא רק באוויר, אלא באמת יש חברות, יש עניינים, ושוב, שיווקו משהו מדהים, כאילו אתה בא בערב או אחרי צהריים, אחרי יום עבודה כזה או אחר, 4:30, 5, אתה פנוי, יאללה, עכשיו אתה עושה $100 ביום, והכל טוב. נשמע טוב? רק שמה לעשות, זה לא כל כך עבד, לא לי ולא לאף אחד אחר שאני מכיר. אולי פגשתי איזה 1 או 2 שזה עבד להם ברבות השנים, השיטות האלה שמלמדים בקורסים השונים. הסיבה שהקורסים השונים לא כך עובדים טוב, זה בגלל שמה שמלמדים זה שיטות מאוד מאוד שטחיות. כלומר, אני אתן משל אולי הכי טוב, זה כמו שילמדו בן אדם שקורא זהב, לקחת את כל המכשור, ואיך להיכנס עם מכשור כזה, ומכשור אחר, ועתי חפירה, ומכשור חשמלי, אבל איך למצוא את המקום שיש בו זהב, את זה כמעט ולא לימדו. בקטנה. נתנו איזה משהו קטן, תראו בערך, אבל שורה תחתונה לא השקיעו בזה כמעט. אגב, אצלי בהכשרה אני עושה בדיוק הפוך. זאת אומרת, 80% מהזמן אני משקיע באיזה מנהל לבחור, 20% אולי אני משקיע באיך להיכנס, לצאת, לנהל את העסקה, כי זה בסוף הכי פחות חשוב. זה הטכני. בדיוק, זה הצד הכי, אפילו לא טכני, זה צד, לא יודע, שוב, הוא ממש, כן, ברמה של ללחוץ על כפתור, להגיד כן או לא. להגיד כן או לא, זה לא השאלה, השאלה היא איזה מניה אתה בוחר, איך להבין את השוק בצורה נכונה, ואז איך לעשות את העסקה. מה הוביל אותך לפתח את השיטה של 5% מהביטוחים? אז האמת היא שיש כאן כמה דברים. באמת, בתחילת הדרך, הרעיון שלי היה לעשות כמה שיותר. זאת אומרת, שוק ההון יכול לתת לך גם 5 ו10 ו20% ביום. אבל ראיתי שזה לא מעשי, אתה יכול ליפול גם באותה מהירות. כן, תעלה 20% ביום, ביום אחרי תרד 30, אז מה... ומישהי שאלה אותי, מה יהיה הדבר שאתה בקלות יכול לעשות? אמרתי, וואלה, 5% בעסקה, שעושים אותה פעמיים בחודש, נראה לי הכי קל בעולם. בקלות אני עושה את זה. הקושי הגדול הוא לוותר על הרבה עסקאות אחרות, ולסנן את הדברים, ולא לקפוץ על דברים שאולי... ומה, להיות מאופק בעצם? כן, להיות מאופק, להיות כמו צייד שהוא צלף, יושב עם הרובה צלפים שלו, וצריך להיזהר, כי אם הוא לא יירה במקום הנכון, יגלו אותו וכו'. אז פה זה קצת אחרת, אבל שוב, באמת צריך להיות מאוד מאוד מפוקס, ומאוד מאוד... אחראי לעשות את הפעולה הנכונה בזמן הנכון, ובעיקר לא לעשות את מה שלא נכון. בוא נדבר על השיטה עצמה. כן. אז שוב, אז זה ככה, מה שתיארתי קודם לגבי 5% הביטוחים. זה ברמת הכותרת. בדיוק, אז ברמת הכותרת, זה היה התחושה שלי, שזה בקלות אפשרי לעשות 5% בחודש, אפילו פעמיים באותו חודש. אבל ברמת השיטה, אז שוב, אני למדתי המון קורסים, מיליון קורסים דרך הרשת, ספרים, יש לי איזה 300 ג'יגה של תכנים על המחשב, וכולם הולכים באותו כיוון של עוד שיטה ועוד איזה נוסחה כזאת או אחרת, שוב, ברמה מאוד שטחית של כאן נכנסים, כאן יוצאים, וזהו. ומה שקרה לפני בערך 8 שנים, זה סוג של נס או מזל, או איך שכן, אני הרבה פעמים אומר שמזל או נס, זה פשוט הזדמנות שפוגשת מוכנות. הייתי מאוד מוכן,
בבית הכנסת של ההורים שלי, עוד בירושלים, הופיע אדם מבוגר, מאוד ברור שהוא לא מכאן. אני אקצר את הסיפור, אבל בגדול התברר לי מאוד מהר שהוא 50 שנה מתעסק בתחום של שוק ההון, וניגשתי אליו ככה עם כל החוסר נעימות, והאנגלית הלא מצוחצחת שלי עד הסוף, אבל אני דובר אנגלית, אז האמנתי שאני אסתדר, ואמרתי לו, תשמע, אני מחפש את הדרך שלי, אני מבין את שוק ההון, אני מבין שאתה בתחום 50 שנה, אולי תן לי איזה טיפ או שניים, ואני אצא לדרך חדשה. סך הכל אני כל פעם מנסה, פותח חשבון, התקדמתי עם 8 שנים האלה, אבל עדיין כל הזמן הייתי כמו איזה מאמר. הייתי כמו, אפשר להגיד, כמו נוסע ברכב, שהוא רואה מטר קדימה, ערפל מטורף, רואה מטר קדימה, יכול לנסוע, מה יהיה במטר הבא, הוא לא ממש יודע. ואותו אדם באמת אמר לי, בכיף, בשמחה, מצווה מבחינתי לעזור למישהו ככה צעיר, בארץ ישראל, שככה רוצה להתקדם. ובאמת הכניס אותי, וגם אמר לי, רואים שאתה יודע ומבין, אז לא נראה לי שאני צריך להשקיע בך קורס מלא, או משהו כזה, תן לך כמה שעות של מה שאני יכול לתת, ומה שתיקח מזה תיקח. אמרתי לו, אני מאמין שלא נצטרך הרבה, לא יודע כמה תלמד אותי, כאילו אמרתי, אני כבר שולט בעולם הזה, זה ברמה שהייתי שומע פודקאסטים בשוק ההון, שזה עם גרפים וציורים וזה, אני שומע את זה באוזניות ועושה הליכות, כאילו מבין כל כך בקלות את מה הולך ועל מה מדברים. חי את זה ממש. כן, כבר 8 שנים, כל רגע פנוי, שוב, עבדתי בהוראה, בכל מיני מקצועות כאלה, חלטורות שעשיתי, לא היה לי איזה, לא הייתי עובד הייטק שעכשיו אין לו זמן. זוג נשוי בתחילת הדרך, לא הרבה ילדים עדיין וכולי, מגיע הביתה, וזה כל הזמן הפנוי שלי, השקעתי בזה. באמת, הגעתי עם המון ידע, ודברים שהתקדמתי בהם, שוב, ברמה הטכנית והפשוטה של מה שדיברנו קודם. לדעת איך להפעיל, כן. איך להפעיל, וגם איך, עוד פעם, איך להיכנס נכון, וכל מיני טכניקות כאלה שהם, יש בהם איזושהי נקודה מסוימת, אבל אם מפעילים אותה על המניה הנכונה, זה עובד, אם לא. אז כן. ושוב, אותו אדם, מה שהוא עשה, הוא הפך לי את כל העולם. הוא פשוט הסביר לי איך אפשר לראות את שוק ההון, ולהבין מה קורה מאחורי הקלעים. הוא לקח שיטה שנקראת שיטת וייקוף, שריצ'רד וייקוף בעצם ישב בוול סטריט לפני 130 שנה. 130 שנה, אוקיי. לכאורה, אנשים שואלים אותי תמיד... מה, זה מעודכן? זה רלוונטי? כן, איך השיטה הזו עובדת עד היום? אני אומר להם, להפך, היום היא עובדת עוד יותר טוב. אוקיי. כי בסוף, המהות שלה זה איך מכניסים כסף מאוד גדול לשוק ההון, שהוא בסוף מקום יחסית מוגבל. כלומר, עוד פעם, אותו ריצ'רד וייקוף ישב בוול סטריט לפני 130 שנה, והוא שמע את הנציגים של קרנות הפנסיה והבנקים הגדולים, שהם בסוף אלה שמזיזים את השוק, שמע מהם מה הם עושים בכל מיני נקודות. הם עכשיו זרקו לו באיזה שיחת מסדרון, תשמע, אתה רואה את המניה הזאת? אנחנו קונים אותה כאילו אין מחר, שים לב. מניה אחרת, תשמע, היא עלתה כבר הרבה, די, מיצינו, עכשיו אנחנו מוכרים אותה, שים לב, היא הולכת לרדת. הוא מסתכל על הגרפים, בניגוד להרבה אחרים בדור שלו, אבל הוא הלך לגרפים לנסות להבין את הסיפור, והוא רואה, המניה שמדברים עליה שהולכים לקנות, היא בכלל יורדת, ומה ההיגיון לקנות אותה? והוא רואה ששבוע, שבועיים היא ממשיכה לרדת, או לדשדש, ורק כעבור שבוע, שבועיים, לפעמים חודש וחודשיים, רק אז המניה רצה למעלה בצורה מאוד משמעותית. הסתכל, הוא בהתחלה לא הבין, אבל אחרי 10, 20, 30 דוגמאות, פתאום הוא קולט, רגע, יש פה איזה משהו, זה כל פעם קורה אותו דבר, אומרים לי סיפור מסוים, אני מתחיל לראות שהסיפור מתהווה, ואז באמת קורית התנועה כמו שסיפרו לי במידע שקיבלתי. והוא ראה שבעצם יש תהליך מסוים שקורה. זאת אומרת, מניה לא יורדת לצורך העניין $300 ל-100 וחוזרת מ-100 ל-300. היא בדרך כלל ב-$100 היא משחקת כל מיני משחקים, הלוך ושוב, יורדת קצת ל-90, ואז החבר'ה הגדולים קונים אותה מן הסתם עוד יותר. כן. כשהיא עולה ל-110, מורידים את הרגל מהגז, והמניה ככה משחקת כל מיני משחקים, עד שבאמת, כי למה? כי אם אני ואתה רוצים לקנות מניה, אין בעיה, תקנה גם 1,000,000 מניות. אבל הרבה מאוד מניות בשוק ההון, יש להם מחזור מסחר מאוד מוגבל. נגיד, סתם אני לוקח דוגמה, 2 מיליון מניות ביום. זאת אומרת, 1,000,000 מניות קונים, 1,000,000 מניות מוכרים. אם אני רוצה לקנות אפילו 1,000,000 מניות ביום, אפילו אם אני אלחץ על כפתור כמו טמבל ויקנה עכשיו 1,000,000 מניות, אני אקבל. במחיר אולי קצת פחות טוב, המניה ככה תקפוץ לרגע, אבל אף אחד לא ישים לב יותר מדי. אבל אם אני רוצה לקנות 100 מיליון מניות, אני אלחץ על כפתור, אתה יודע מה יקרה? מה יקרה? היא תעלה. המניה תרוץ מ-100 ל-700 תוך כמה דקות, ואז יבוא מצחיק אחד וימכור 1,000 מניות, ואף אחד לא רוצה לקנות, רק אני המשוגע. אז המניה מ-700 תחזור את כל הדרך, אולי לא ל-100, ל-110. אני במחיר ממוצע, קונה, המחיר הממוצע שלי יש 300-400, אני מפסיד את כל הכסף, ואולי הכי גרוע, בארץ יבינו אותי יותר טוב, עוד ייקחו אותי לבית משפט, הלך לי החיים, יגידו לי מה זה חוקי, זה לא חוקי, הרצת מניות, לא. לך תדע איפה, לכן אותם גופי ענק, הם רוצים לקנות כמות מטורפת של מניות, אבל הם לא יכולים בשנייה אחת, הם חייבים לבצע את זה בתהליך.
אז שוב, כשהמניה תרד, למה היא יורדת? כי הרבה מוכרים לוחצים למכור אותה. עכשיו הם יכולים לקנות אולי 20-30 מיליון מניות באותו יום, ולא לפחד, ואז היא תעלה, אבל היא תעלה קצת אולי יותר מדי, ואז הם יורידו את הרגל מהגז, ייתנו לה שוב לרדת, יקנו אותה, תלוי בנפח שהם יראו, עד שהם אוגרים את כמות המניות המתאימה להם, במחיר המתאים להם, ואז הם נותנים את הפוש הנוסף, והמניה יכולה להתעופף למחיר שהם באמת מכוונים אליו, וכשהם רואים שנגמר הסוס, אז הם עושים אותו תהליך הפוך, טוב, המניה תדשדש, תעלה, תרד, תשחק. אגב, הם גם הרבה פעמים ישחררו כל מיני חדשות, עכשיו זה הזמן לקנות, בדיוק שהזמן יהיה למכור. ואת כל הדבר הזה, הוא הראה לי איך הדבר הזה נראה על הגרף, איך חדשות כאלה שהן מניפולציה נראות על הגרף, איך אותם חבר'ה משחקים כל מיני משחקים, לפעמים ממש על הקטנות, כדי לגרום לאנשים למכור בדיוק איפה שהם רוצים לקנות. וואו. ופתאום אני מסתכל על גרף, שיש בו רק מחיר, אין לו נוסחאות כל מיני ומתנדי, וכל מיני שטויות, צבעים וחיצים, שהרבה פעמים אנחנו רואים היום, ככה מלמדים, או ככה אנשים מראים גרפים שלהם. מסתכל על הגרף, נטו מחיר, ווליום. פתאום הכל נגלה לפניי כמו סיפור. פתאום אני קורא גרף כמו עיתון. וואו. ופתאום אני מגלה שאני מסתכל על גרפים בכל מיני. יש לי מניה טבע, למשל, אני יכול להסתכל עליו בגרף של רבעון. כל נר יהיה רבעון, ואני מגלה 2015-16, לקראת הירידה, רואים שהגרף לא בריא. רואים שיש עליות, משהו שם לא תקין. עכשיו בירידות, רגע לפני, כן, טבע בשנה ומשהו האחרונות, עשתה כמעט 100%. רואים את הלפני. בירידה כבר רואים, יש שם את התהליך הזה שווייקוף דיבר עליו. לפני 130 שנה הוא תיאר בדיוק איך המוסדיים קונים, ואיך הם משחקים עם הגרף, ואיך כל מיני דברים קורים, עוד לפני שהדברים מתבצעים בפועל, איך בכוח אתה יכול לראות אותם, ואתה רואה אותם גם היום, בגרף של רבעון. אתה יכול לראות את זה גם בגרפים של דקות, שזה הרבה פעמים בעיה של סוחרים בתחילת הדרך, שהם נורא מתלהבים, אבל זה נורא קשה לקבל את ההחלטות ברמה של הדקה. האינדיקציה מהדקות, כן. אבל עדיין, האינדיקציות שם, זאת אומרת, אתה יכול לקחת כל גרף, מגרף דקה ועד גרף של רבעונים ושבועות וימים, ופשוט אתה רואה את הדברים, וממש תוך כמה שעות הוא הפך אותי מבן אדם שנוהג ברכב כביכול, ורואה מטר קדימה, לבן אדם שנוסע והכביש פתוח, הוא יכול לנסוע גם 200 קמ"ש ולהרגיש בטוח. לטייס של מסוק, שרואה את הדרך רחוק קדימה. כן. וואו, אוקיי. אז הבנת שאתה רוצה להעביר את זה הלאה וללמד? בהתחלה התחלתי בעצמי, קודם כל בדקתי את זה שתי וערב עד הסוף, אמרתי, אוקיי, עליתי פה על משהו חדש. חדש ישן. מאוד ישן, לא, הוא גם, באיזשהו מקום, אותו האדם, הוא גם לקח את הדברים, הוא לא לקח את שיטת וייקוף במלואה. כי אם לוקחים את וייקוף לבד, ומנסים ללמוד אותו לבד, וספרים, לא יוצאים מזה, כי זה סבך, באמת, הוא תיאר שם דברים, והמון תהליכים שיכולים לקרות במקביל, בלגן שלהם. הוא היה אותו אדם מבוגר, אני אספר עליו אולי עוד משהו, הוא היה מורה לספרות בארצות הברית. ואיך הוא בכלל הגיע לזה? הוא עבד בחופש אצל איזה ברוקר, שלא היו עוד מחשבים כמו היום. אז הוא בעיפרון, מסדר את הגרפי, וכותב את החשבונות של הלקוחות. וואו. ואז הוא אומר לי, זה לא כמו היום חסיון לקוח, ואתה רואה מספר. לא, אתה רואה שמות של אנשים, טלפונים, הכל, והוא רואה מי רווחי, מי לא רווחי. הוא אומר, כולם כמעט לא ממש רווחיים, יש חלק מרוויחים פה, מפסידים פה, אבל הרוב מדשדשים, יש פה ושם רווחיים, אבל לא. ויש אחד, כל עסקה שלו, בומבה. וואו. מרביץ, כמו מדפסת כסף. זאת אומרת, איך לומר לך באנגלית, הוא אמר לי את זה באנגלית היפה שלו, שוב, מורה לספרות, אני אעשה לזה עוול עכשיו, אבל הוא אמר לי, אם לומר את זה בעדינות, בקטנה זה טיפה עניין אותי, לא יותר מדי, קצת, גרם לי איזה עניין, הרמתי טלפון, הוא אומר, לא היה כמו היום, שאתה לא יכול להרים טלפון, אתה לא יודע מי זה בכלל, אתה יודע, אתה מרים טלפון, שואל אותו, תגיד, מה נסגר, כולם מפסידים, מדשדשים, אתה מדפסת כסף. אז הוא אומר לו, תשמע, יש שיטת וייקוף שלמדתי, וככה הדברים, והוא למד בעצמו קורס של וייקוף, שגם זה משהו שכמעט לא פרסמו אותו, הוא תיאר את זה, הוא אמר לו, תשמע, אני לא יודע ללמד אותך. נשמע משהו מחתרתי. בדיוק, אותו אדם, קודם כל, בכלל, אחד הסיפורים על וייקוף עצמו, אני לא יודע אם זה נכון, אבל כך אומרים, שכשהוא בהתחלה הוציא את הספר הראשון, החבר'ה של הבנקים וזה קלטו את זה, וקנו את כל הספרים וזרקו לפח, כאילו לא... וגם אחר כך, זה בגלל שהשיטה היא מורכבת טיפה, והיא דורשת פרשנות והבנה, היא לא פשוטה כזאת שאפשר ללמד אותה ב10 דקות, אבל אני אספר סיפורים. השיטה המקורית של וייקוף. כן, אבל גם כל שיטה שדורשת, היא דורשת פרשנות, היא דורשת להסתכל על גרף, להבין את הסיפור. זה כמו שאני אגיד לך, תסתכל על כתבה בעיתון ותבין את בין השורות. אני לא יכול לתת לך את זה ב2 דקות. אני צריך ללמד אותך כמה וכמה וכמה כתבות, עד שאני רואה שאתה תופס את הדברים. אז גם פה, עכשיו, היתרון של אותו אדם, שהוא בעצם לקח את כל השיטה,
ומיקד וצמצם אותה לעקרונות הכי הכי חשובים, שאפשרו לו לעשות גם עסקאות בטווחים הקצרים. לא רק להסתמך על זה שעכשיו אני אקח עסקה והיא תהיה לשנתיים, 3 קדימה, כמו שווייקוף תיאר, עסקאות של באמת הגופים הכי גדולים שהם מתכננים עליהם, לא יודע כמה זמן אחורה וקדימה, אלא גם אותו דבר בסוף עובד, המנגנון של השוק, שוב, של להכניס המון כסף למקום שהוא קצת מוגבל, הוא עובד גם בקרב דקה כמו שתיארתי. אז הוא רצה לקחת את העקרונות שבאמת הכי קל לקחת אותם, והכי פשוט למסחר אפילו גם תוך יומי. אז ככה התחלתי את הדבר הזה, ובדקתי את זה, ופתחתי חשבונות, והתפוצצתי. זאת אומרת, לקחתי תיק של 3,000, ותוך כמה שבועות היה 20,000, כאילו זה היה הזיה. וואו. ובאותה מהירות גם קצת עלה לי הדם לראש, ועשיתי את כל השטויות האפשריות, אז למדתי שיש פה גם פן מנטלי מאוד מאוד משמעותי. ועם הזמן באמת גיליתי שלשבת מול המחשב שעות, ולנסות למצוא את העסקאות, כמה שמצד אחד זה פשוט, זה דורש המון משאבים שהם הרבה מעבר רק להסתכלות על גרף, והם מאוד שונים מלבדוק את הדברים בדיעבד, כי אתה יושב, ואתה 1.5 שעה, ואתה מזיע, ואתה מחכה כבר לעסקה, והיא עוד לא קורית, ואתה אומר, טוב, אולי נעשה משהו שהוא לא בדיוק, וזה כבר הרבה יותר קשה. או שכבר נכנסת לעסקה הנכונה, ונכנסת בזמן, ואתה רואה שדברים רצים, אבל זה עוד לא יושב, וזה פתאום קצת מדשדש לך, ואתה אומר, טוב, אולי נצא, ודווקא זו עסקה מצוינת, זה דורש כל הזמן איזשהו קבלת החלטות, ואיזשהו מאבק פנימי בין התאוות בצע, לבין הפחד וההיסטריה, שזה אולי היצר היותר חזק פה. ולכן עם השנים גיליתי שהדבר הכי פשוט, זה דווקא לא מסחר יומי, אלא מסחר שבועי. אוקיי. זאת אומרת, פעם בשבוע אתה מחפש, כשהשוק סגור, כשהכל רגוע, אתה מחפש, יש לך שעה, 1.5 שעה, אתה יושב מול כמה עשרות, או אפילו 100-200 מניות שהן ממש טובות, יש להן פוטנציאל טוב מצד אחד, לזוז, אם זה לא מניה שעושה 5% בשנה במקרה הטוב, אלא יכול לעשות גם ביום 5%, זה גם לא מניה שעושה 200% ולך תדע לאן זה יברח לך, אלא זה מניות סטנדרטיות, הן עובדות יפה, אבל קצת יותר, זאת אומרת, יש להם נקרא לזה, את הפלפל הזה, מצד אחד, הן יודעות לזוז, ומצד שני יש גם נזילות גבוהה, זה מניה שיש אבא ואמא, היא ותיקה בדרך כלל, שוב, זה לא מניה שאתה תלך לישון, ומחר אין חברה, אין כלום, ברח המנכ"ל, זה לא משהו כזה. לא כיף. וככה בעצם בניתי שיטה שאתה בעצם מחפש מעט מאוד עסקאות, יוצא עסקה בטוחה, ודאית, טובה, כמה פעמים בודדות בחודש, שוב, יהיה חודשים שיהיו 4 ו-5 עסקאות, 4 ו-5 עסקאות, ויהיו גם חודשים שיהיה, אפילו לא יהיה בכלל עסקה. אבל הרעיון הוא באמת לחפש את העסקה שהכל יושב, שאתה מסתכל על הגרף והסיפור נורא נורא ברור, ואלה עסקאות שעובדות, כי זה מידע פנים. אתה בעצם רואה על הגרף, את כל הכסף הגדול נכנס, עושה איזשהו מהלך, ואתה מזהה אותו רגע לפני הפיצוץ, אז אתה מחפש שהפיצוץ גם יהיה מבוקר, אתה נותן לו בוא תאשר אותי אישור אחרון, והכניסה שלך היא ודאית. זאת אומרת, עדיין לא ראיתי עסקה שהמלצתי עליה לתלמידים, ולקחתי אותה בעצמי גם, ולא עשתה לפחות 10% רווח תוך זמן קצר. זה יכול להיות יום, יומיים, זה יכול להיות אולי קצת יותר, אבל זה מאוד מהיר. אוקיי. תספר לי קצת על התלמידים, על ההכשרה, איך זה קורה? אוקיי, אז שוב, אז ההכשרה היא בדיוק כזאת, זאת אומרת, השלב הראשון שאני מלמד את התלמידים זה דווקא הסוף. כלומר, התחלתי לתאר קודם שמניה בעצם יש לה איזשהו תהליך מאוד ארוך, אני בדרך כלל מנתח מניות לאורך חצי שנה ושנה, אבל אני לא אעקוב אחרי השנה והתחיל לראות, טוב, היום קרה ככה, השבוע קרה ככה, אלא יש אחד הכלים של וייקוף הכי חזקים, הוא בגדול מה שהוא נותן לנו לראות, זה שהמניה היא כמו הר געש רגע לפני הפיצוץ. ואז אני מחפש את המניות בשלב הזה, ואז אני הולך אחורה, כי זה בכמה דקות אני יכול לראות שנה. אז אני בודק, מחפש את המניה כשהיא במצב הזה, כשהיא בשלה למהלך או למעלה או למטה, כי אפשר להרוויח משני הכיוונים, ואז אני הולך אחורה בזמן, ואני רואה האם כל המהלך באמת בשל, או שזה משהו נקודתי סתם במקרה ככה, נהיה על הגרף המבנה, אבל הוא לא באמת אומר את מה שצריך, אלא אני בודק את המבנה הזה, ואת כל שאר הדברים שבאמת הם בשלים, טוב, אני תמיד מדמה את זה לשקשוקה. זאת אומרת, אני קודם כל מחפש את הביצים, אם אין ביצים אין שקשוקה. יש פה כותרת, מניות זה כמו שקשוקה. כן. ואז אני מחפש כמה שיותר דברים נוספים. עכשיו, לפעמים מספיק רק עגבניות, זה גם יהיה סוג של... אבל אם אתה מוסיף בצל, אתה מוסיף תבלינים, אולי גם פרמיזן מלמעלה, אולי גם דג, יש כאלה ששמים, לא יודע, דג וגבינה ביחד, זה אצלנו בסדר, אבל יש כאלה שפחות, לא משנה. אבל ברור שיש תבשיל שהוא... שקשוקה אפשר להפוך אותה לגורמה, ואז זו עסקה הכי בטוחה והכי ודאית שיש. זה יכול להיות עסקה בינונית, סבבה, ואני גם אקח אותה. אבל יש איזה שהם הבדלים ביניהם.
ובגדול אני מלמד את כל התבשיל הזה, את כל המרכיבים שלו. שוב, יש מרכיבים שהם יותר בבסיס, שחייבים אותם, יש דברים שהם בונוס, לפעמים הבונוס הוא נותן את הוודאות הכי טובה, והוא הכי, כאילו, גם כשאני שבע, אני אקח שקשוקה כזאת. כן. זאת אומרת, גם כשלקחתי כבר 2 עסקאות בסדר, אבל באה כזאת עסקה, אני אקח גם אותה. אבל בקיצור, אני מלמד איך לראות עסקה במובן השלם. זה לא עכשיו טקטיקה של קורא 1, 2, 3, תעשה עסקה. תעריך את הדברים. אני משווה את זה לפעמים גם לקניית רכב. לפעמים אתה רואה רכב, ואתה אומר, טוב, אני רוצה מנוע גדול כזה, 2,000 סמ"ק, ואני רוצה שהוא יהיה, אני יודע מה, אבזור טוב, ואני רוצה שהוא יהיה נוח, ואני רוצה מחיר טוב. כן. ואם המחיר ממש טוב, והמנוע מצוין, האבזור, תצטרך להשקיע קצת. כן. אבל עם ההנחה שלי 20,000 שקל, שווה לי, מה בעיה, אני חוסך פה 20, אני שם עוד 5 על האבזור, יאללה, יש לי את האוטו הכי טוב שיש. אז אותו דבר גם בעסקה, לפעמים יש עסקה שאחד הדברים נראה מדהים, עוד אחד מהדברים נראה בסדר, ושניים לא, אין מה לעשות איתם, זאת אומרת, אני לא רואה שם את הדבר הזה, אבל זה מספיק טוב לעסקה לפחות לטווח קצר, ואפילו יותר. כן. אז זהו, זה התלמידים עוברים קודם כל מזהים את המניות הנכונות, כמו שאמרתי קודם, יש אלפי מניות, יש כמעט 10,000 מניות שאפשר לבחור אותם בבורסה האמריקאית, ואנחנו נלמד איך אנחנו בוררים אותם לרק 100-150 מניות בדרך כלל, זה הכיוון, ואת אותן מניות פעם בשבוע אנחנו נחפש איזה מניה בשלה לבצע מהלך עכשיו, ואז ננתח אחורה ונוציא רק את המניה 1 או 2, שבאמת בשלות לבצע את המהלך בשבוע-שבועיים הקרובים, ונעקוב אחריהם יום, ממש דקה. נסתכל, המניה היום בשלה, אוקיי, כן, נשים פקודת מסחר, ונחכה פשוט עד שהרווח יגיע, או... נלך להכין שקשוקה. נלך להכין שקשוקה, בהחלט, וגם נאכל אותה, יהיה לנו זמן להכל, או שלא, או שבאמת היום זה לא היום שלה, נחכה למחר. לפעמים יש לנו גם באפליקציות אפשרויות לעשות התראה. אם המניה נמצאת כזה במקום שבין לבין, היא נראה לי לא להיום, אבל אולי, אז אתה שם התראה, אם זה יגיע קרוב למחיר, אז אנחנו כן נציב את הפקודה. אז זה תלמידים שלי, אגב, ככה מספרים, זאת אומרת, שוב, כמה דקות ביום, אני קצת עוסק בזה יותר, כי אני מחפש עוד דברים, אבל בגדול, לתלמידים בתחילת הדרך, זה לגמרי מספיק, שעה וחצי פעם בשבוע, לחפש את ההזדמנויות, לנתח את הגרפים, ללמוד אותם, אחר כך, שוב, במהלך הימים, כמה דקות ביום, ושוב, אני לוקח אותם את כל התהליך הזה, אני קודם כל מלמד אותם את כל מרכיבי השיטה, מתרגל איתם את כל הכלים ביחד, כמובן גם את הצד הטכני המעשי של טוב, כאן לוחצים על הכפתור, איך עושים את זה, איך מסדרים את המסכים של התוכנה, ממש לוקח אותם, גם אנשים שהם טכנופובים והם חסרי יכולת טכנולוגית, זה אפרופו מה שדיברנו קודם, אבא שלי שהוא רופא בהדסה, אז הוא ככה הוריש לי את הסבלנות הזאת לאנשים, עד שיבינו עד הסוף, ולא יקחו בטעות את התרופה הלא נכונה, וגם באמת רופא שהוא אמפתי, זה אין דבר יותר חשוב מזה. אבא שלי הרבה פעמים מקבל את המגש פירות בחגים, וכל מיני כאלה, כי באמת הוא הציל חיים של כאלה וכאלה, ובזכות זה, בזכות הבחנה נכונה, ובזכות סבלנות, אז ירשתי קצת מזה גם. כדי לתת אותה לסטודנטים. כן, ושוב, צריך את זה, זאת אומרת, תלמיד לפעמים לא, אני לא מבין אפילו מה הוא לא הבין, אבל שוב, אני אעשה איתו עוד פעם ועוד פעם, אני לפעמים מאבד את זה, כן, לפעמים, גם אני קצר רוח, כן, וגם אני הייתי באיזה יום עייף, והילדים שיגעו אותי ולא יודע מה, ואני לא מבין מה הוא לא מבין, אבל אני אעשה את זה בצורה הכי נעימה, ותמיד נסיים שיחה עם חיוך. אז זה לגבי שוב החלק הראשון. בחלק הראשון בעצם תלמיד זה כמו תיאוריה טסט. הוא עכשיו קשיר, הוא יכול לקחת חשבון, להתחיל לעבוד בשוק ההון, והוא יצליח. אבל מה שראיתי עם השנים, הרבה פעמים תלמידים בתחילת הדרך עושים טעויות. מכל מיני כיוונים, או שהם מתחילים בכמות גדולה מדי, או שהם קופצים על יותר מדי עסקאות. מתלהבות, אני מניח. כן, או הרבה פעמים גם מנסים להמציא את הגלגל מחדש. למדו משהו די פשוט, מה שמסובך פה זה בעצם הסינון של כל מה שלא עובד, זאת אומרת, על זה משלמים לי. זאת אומרת, אני בא מדריך אותך, בסוף שאתה תלמד אצלי, נגיד 10 שיעורים, אתה תגיד, וואלה, מה... אין פה איזה פיזיקה גרעינית, אין פה איזה... לא לימדת אותי פרשנות, לא יודע מה, של איזה גמרא, לא איזה משהו כזה מסובך ומורכב. אבל המסובכות והמורכבות היא שציננתי לך 99.9% מהחומר שקיים שם ברשת וכו', ולקחתי רק את מה שבאמת עובד. אבל תלמידים בתחילת הדרך, קשה לשכנע אותם בזה, ולפעמים אני קולט שהם מנסים מפה, מנסים משם, ולא בדיוק הולכים עם ההנחיות שלי, ולכן אני נותן חלק נוסף בהכשרה, וזה ליווי. כמו נהג מלווה. זאת אומרת, אני נותן לתלמיד את האופציה, שפעם בשבוע, פעם בשבועיים, בוא נעבור על עסקאות שעשית, בוא נראה איזה טעויות, איזה דברים, בוא נציב אותך כמה שיותר מהר חזרה על המסלול, ונחזק לך את מה שטוב, וכמובן נשפר את מה שטעון שיפור. ואולי הדבר הכי חשוב שהוספתי בשנה וחצי האחרונות, זה קבוצה. שזה אולי, זה בסוף הסיבה שהתחלתי ללמד. לימוד בקבוצה? לא לימוד בקבוצה, אלא בעצם יש לי קבוצת וואטסאפ בגדול,
ותלמידים שעברו את ההכשרה, ואני רואה שהם רציניים, ונותנים את העבודה כל שבוע, שולחים לי באופן פרטי את הרשימות שהם ניתחו לפי השיטה, לפי מה שלימדתי, ואני בעצם מרכיב מזה שיעור זום, קצר, קולע, לא משהו חופר, לא שעתיים עכשיו פעם בשבוע, אלא 20 דקות, חצי שעה, אני פשוט עובר על כל המניות. אם יש איזה משהו שאני רואה שכמה תלמידים שלחו והוא לא נכון, אז אני אומר, חבר'ה, שימו לב, זה לא לזה התכוונתי. אבל הרבה מאוד פעמים תהיה עסקה במניה שאני לא ראיתי. רק לא מזמן, לפני חודשיים בערך, הייתה מניה שתלמיד שלח, ואני, יכול להיות שראיתי אותה בזווית העין, או לא יודע, היא לא הייתה לי ברשימה של עצמי, וגם לא של אף אחד אחר. אני אסתכל עליה ככה שוב, ואני אומר, וואו, פה עסקה מטורפת. עכשיו, המניה הזאת בשבועיים, הגיעה מ-11.40, שזה היה אזור הכניסה, 21.40 היה הגבוה ביותר. וואו. כמעט 100% בשבועיים. שווה ללמד או לא? מאוד. זאת אומרת, לפעמים אנשים שואלים אותי, מה, כל הכאב ראש וכל הבלגן, אתה עובד אחד על אחד עם תלמידים, שווה לך כל זה? אני אומר, כן, כי בסוף, עוד זוגות עיניים, עוד אנשים שמנתחים ביחד איתי את השוק, נותנים לי ולעוד כמה תלמידים, את ההזדמנות להיכנס ליותר דברים, מאשר ככה כשאני לבד, או כשכל אחד מכם לבד. אז בסוף עוד פעם, עצם זה שאני נמצא שם, ונותן את הליווי, וגם אנשים יכולים לשאול אותי שאלות במהלך השבוע, אבל זה נותן את המסגרת. ואז גם אם מישהו התברבר טיפה, עשה איזה כמה עסקאות לא נכונות, הוא יודע, תמיד הוא יכול לחזור, יש לו את המרכז הזה, של פעם בשבוע, יש לו את הזום, וזהו, הוא עושה את העסקאות נכון, וזה game changer של ממש. מדהים. איך זה קורה, הלימוד עצמו? מדובר על שיעורים בזום של אחד על אחד, או דרך אחרת? כן, זה דומה לזום, אבל זה שיתוף מסך. זאת אומרת, אני דואג שבעצם בכל שלב שאני מלמד, אני מראה לך מה לעשות, ותלמיד עושה אחריי. ואז אני מתקן אותו, אני מאוד מאמין בזה ששוק ההון הוא כמו שפה. זאת אומרת, זה יותר מיומנות מאשר ידע. זה לא עכשיו רשימת מכולת כזאת, שאתה צריך לשנן ולהקיא באיזה מבחן. זה הרבה יותר משהו שהוא דומה, עוד הפעם, למה ילדים בארצות הברית מדברים בקלות אנגלית בלי טעויות, וילד ישראלי גאון שעושה פיזיקה, לא יודע כמה יחידות, למד 4-5 שעות כל שבוע אנגלית, בסוף מדבר כמו עילג, שאפילו ילד בן 5 בארצות הברית מדבר יותר טוב ממנו. מה ההיגיון? הוא טמבל עם 80 IQ, הוא גאון עם 180 IQ, השקיע שנים בללמוד את כל הכללים ושינן. אבל מה? אצלו הייתה אימא, ואימא כל הזמן תקנה אותה, אמרה לו, מצוין, דיברת רק קצת אחרת, הוא מתרגל, ואז גם כשהוא, אומרים את זה גם שאנשים פגועי מוח, עדיין הדיבור שלהם אותו דבר כמו שהיה לפני, אבל זיכרון וכל מיני דברים כאלה, דברים אחרים במוח עובדים פחות טוב, אוקיי? אז ככה גם פה, אני רוצה ששוק ההון יהפוך למיומנות, בוא תקרא את הגרף, נכון, קראת נכון, את זה פספסת, בוא תעשה שוב ושוב ושוב, עד שאתה עושה נכון. ולכן זה נורא חשוב שיהיה בשיתוף מסך. זאת אומרת, אני מזיז את העכבר, אתה רואה אותי. אני לא מעביר לך איזה מצגת שאחרי זה תשכח. יש חומר מסוים שאני כן נותן אותו בחומר דיגיטלי, שאתה יכול לראות אותו שוב ושוב, אבל בסוף מי שלא מתרגל טוב, זה לא עזר שום דבר. התרגול, זה הלימוד האמיתי. התרגול ולעשות, שוב ושוב ושוב. נכון? ואם אתה יודע את כל הכללים של הפרזנט פרוגרסיב באנגלית וכו', וזה יש שם במחברת, זה לא עזר לך בעולם האמיתי. אבל אם דיברת ככה 30, 40, 50 אלף פעם, אתה לא צריך לדעת את הפרוגרסיב הזה, אתה פשוט עושה את זה אוטומטית. כן. זה כמו שאנחנו לא חושבים איך אנחנו עולים במדרגות. אנחנו לא חושבים על הפעולה של הבר שמתאח פשטולים. נכון. כן, מדהים. ובהתחלה זה היה לנו קשה. אבל אף אחד לא אמר לנו בשלב מסוים, הטמבל הזה לא ילך אף פעם, נכון? נתנו לנו לנסות כמה פעמים, כמה מאות ואלפי פעמים, עד שזה הצליח. כן. זאת דבר ככה גם, שוב, אפרופו הסבלנות, אני באמת מאמין שתלמיד צריך ללכת שלב, ובשום שלב אני לא אגיד, לא הצליח לנתח מניות 5 פעמים, אז זהו, הוא כבר לא, אין דבר כזה. זה כמו שילד בין שנתיים, אומרים לו, טוב, אתה לא הצלחת לדבר כמו שצריך עד עכשיו, אז עזוב, תוותר, אל תדבר, תהיה. אפרופו, סבתא שלי תמיד אומרת, הייתה אומרת, כשאנחנו ילדים מנסים ללמד אותנו לרוץ ולדבר, ואז שאנחנו כבר יודעים את זה, אז אומרים לנו לשבת ולשתוק. איזה דיסוננס. מה האתגר הכי גדול שתלמידים שלומדים מסחר בשוק ההון באופן עצמי או בדרכים אחרות נתקלים איתו? תראה, מי שלומד באופן עצמאי, אז אני חושב שהמגוון, זאת אומרת, זה שאתה יכול בעצם, דמיין עוד הפעם, בן אדם שכביכול מגיע לרכב, שוק הרכב, ועכשיו מה האתגר הכי גדול שלו? קודם כל, איזה רכב? איך נוהגים? מה זה התמרורים האלה? יש כל כך הרבה שאלות. אותו דבר גם פה. פה אין הכשרה, אין רישיון. אתה יכול לקחת $3,000, לפתוח תיק מסחר, תעשה מה שאתה רוצה. קריפטו, מניות, מטה, לאן אתה הולך בכלל?
אז זה כשלומדים באופן עצמאי, ובאמת האינטרנט היום מלא, אתה יכול ללכת לאיבוד שנים, להישכח באיזה מערה עם פיצות ושליח, וימצאו אותך עוד 10 שנים במצב שאני לא רוצה לתאר אותו. אז זה באמת אנשים שלומדים לבד. מי שלומד אצלי, מה שאני שמתי לב, באמת עדיין האתגר הזה של המגוון והאפשרות לעשות כמעט הכל, הוא עדיין קיים. הרי זה באיזשהו אופן סוג של, בוא נגיד, יש לך אפשרות להיות מאמר ברישיון. במקום, כן, לנסוע, לא יודע לאן, זה המחשב שלך בבית, אתה יכול לאמר כמה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. אגב, היו לי פעם מישהו שרצה ללמוד אצלי, שאמר לי, עזוב, אני לא רוצה ללמוד עכשיו ידע, אני רוצה לאמר. אמרתי לו, תודה רבה לך, זה לא בשבילי. אני רוצה ללמד אנשים שיעשו מזה מקצוע מכובד והכל, אבל שוב, האפשרות להיות מאמר היא ברגע אחד, היא רגע של החלטה. אגב, זה גם קצת דומה לרכב, אם לא היה חוקי תנועה ושוטרים, שהם ירחם איך היו נוהגים, נכון? כן. אז זה קצת ככה, זאת אומרת, בן אדם שנכנס עכשיו לשוק ההון, אין חוקים, אף אחד לא עומד לך על הראש, אין שוטר, הדבר היחיד שיכול להפריע לך זה שהחשבון יימחק. כן. אבל עד אז, אתה לגמרי חופשי, אפילו, ולכן אני אומר, אפילו מי שלומד אצלי, ואני נותן לו את כל הפריימוורק ואת כל הליווי ואת הכל, יכול עדיין להיות שהוא יראה איזה עסקה ויגיד, חגי אמר שאולי לא כדאי לעשות את זה, אבל אולי יש כאן איזו הזדמנות ונעשה משהו בכל זאת. או חגי אמר שצריך לעשות רק 2 עסקאות בחודש, וזה השלישית, וגם 2 האחרות אולי לא היו כאלה מושלמות, יאללה, בוא נעשה עוד משהו. מה יכול להיות? ופה באמת הטעויות מתחילות לפעמים להתעצם. אולי אפשר לומר שהקושי הגדול שלנו, אין לנו חשיבה מתמטית מובנית לרובנו. ואז מה קורה? אתה אומר, עוד $30. אבל זה אחוז. ואז האחוז הזה פתאום נהיה יותר ויותר, וזה איזשהו כדור שלג, ואתה לא סתם, רגע, ואם תרוויח $30, $30, לא תתעשר מזה. אבל זה אחוז עכשיו רווח מהחשבון, אם זה חשבתי קטן. והאחוז הזה יכול להתגבר, וריבית דריבית, ואתה פתאום מסיים כמה שנים, אם עבדת נכון, בסך הכל, אני לא אומר 100%, אבל אפילו 80-85% מהזמן, עבדת נכון, $3,000 המסכנים, הופכים לכמה מיליונים. בלי בעיה, רק תעבוד נכון ומדויק, כמו צלף. וזה הקושי הגדול, הרבה פעמים בחודשים הראשונים, תלמידים לא קולטים את זה, לא תופסים את זה, בשביל זה אני שם, בשביל זה אני מלווה אותם גם ברמה האישית, גם ברמה הקבוצתית, בדיוק בשביל שהם יעברו את השלב הזה, יתבגרו כביכול, ויעברו לשלב הבא שהם אפילו לפעמים רק עושים 5% בחודש, אבל בטוח, עקבי, משם השמיים הם רק ההתחלה, הם אפילו לא הגבול. וואו, מדהים. חגי, תודה רבה לך שבאת. בכיף. היה כיף, היה שוטף, ואני בטוח שאנחנו ניפגש גם בפרקים הבאים. יאללה.